ברוכים הבאים חברים וחברות, אם הגעתם עד לכאן, סימן שהתעניינתם ביצירה וביצירות שלי ברצינות. מה שאני הולך להראות לכם כאן זה משהו מאוד מאוד קצר וקולע, שאנחנו הולכים לדבר גם על היצירה, גם מי אני, כי אתם בסופו של דבר הולכים לרכוש יצירה מבן אדם שחלקכם מכירים אותי וחלקכם לא. אני עדיין לא יודע מי ירכוש את היצירה הזאת, בגלל זה הסרטון הזה נועד, כדי להסביר לכם בצורה הכי טובה, הכי קצרה והכי מדויקת, מי אני ומה זו היצירה הזו בעצם. אז לפני הכל, נעים מאוד, אבי פחימה מאזור הצפון, כרגע שהסרטון מצולם בן 30, ואני רוצה לקפוץ איתכם לדרך שלי מההתחלה עד היום. בואו ניתן לתמונות לדבר בשם עצמם, אלה יהיו תמונות אקראיות כדי שאני אוכל להסביר לכם מי אני ומה הניסיון שלי בעצם בציור. כל התמונות שאתם רואים כאן זה יצירות וסדנאות שהתלמידים שלי בעצמם עשו, פה זה תלמידים, פה זה אנשים קצת יותר בוגרים ובוגרות, היה לי את כל מגוון הגילאים, כמו שניתן לראות מגילאי 6, 7, 8 עד גילאי 60, 70 ואילך. בנוסף לסדנאות יצירה היה לי גלריה בשנקין בשנת 2019, פה אתם רואים בעצם סדנה שעשיתי ל-400 אנשים במקביל באילת, כך שבמצטבר יש לי מעל 5,000 לקוחות בארץ ובעולם. בואו נצלול רגע לנושא של הקורסים ותבינו מה הכמויות שמכרתי קורסים וכמה לקוחות ראו אותי בארץ ובעולם ולמדו לצייר יצירות מדהימות מהקורסים המוקלטים שלי. כמו שניתן לראות, הקורס שלי מחולק פה לשני קורסים שונים, קורס מוקלט שעבדתי עליו בשנת 2019 ועד היום אני מוכר ממנו מאות קורסים בחודש. שורה תחתונה, יודמי זה אתר של לקוחות מחול. מה שאתם הולכים לראות פה זה את הכמות רכישות. אני עכשיו נכנס לכם לאחד הקורסים, רק כדי להראות לכם את כמות הרוכשים, 2,277 בקורס הראשון, ובקורס השני עוד 2,021 לקוחות שצפו ולמדו לצייר מכל העולם, בקורס מוקלט. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, אם פה ראיתם לקוחות בחול, מראה לכם את המערכת שלי פה בארץ, 1,166 לקוחות כיום שמנויים לקורס שלי ומשלמים לי כל חודש כדי ללמוד ממני משיעורים מוקלטים. יש כל שבועיים שיעורים חדשים, יש להם ליווי צמוד ממני כל עוד הם נשארים מנויים, וזה בעצם העסק שלי, אחד העסקים למען האמת, ומזה אני מתפרנס, מאומנות וממיזמים דיגיטליים, מה שמוביל אותנו לספינת הדגל, ליצירה הייחודית, ובואו נדבר עליה. הרבה אנשים שאלו אותי, למה בעצם לב? למה לא צורה מסוימת, צורה אחרת? אז קודם כל, לב זה משהו אוניברסלי, משהו שכולם יכולים להתחבר אליו, משהו שיכול להיות בכל מקום, ולשדר תחושות חיוביות. אני מאמין שהיצירה זה משהו שבן אדם צריך להתחבר אליו, אי אפשר לעשות איזה צורה של חיה מסוימת או דברים שאנשים פחות התחברו, אלא הלכתי על משהו אוניברסלי. הסברתי גם באתר עצמו, אתם מוזמנים לקרוא עוד הפעם, למה בדיוק לב ומה היתרונות של הלב, ויחד עם זה שבחירת הצבעים נועדה בעצם לשדר לכם את הרגשות שאני בחרתי. בסופו של דבר יש פה אמנות, יש פה אמנות מופשטת, אפשר לקרוא לזה. היתרונות של אמנות מופשטת מפורטים לכם מאוד מאוד טוב באתר, אין צורך לחזור על חלק מהדברים פעמיים, אתם מוזמנים גם לדבר איתי בכפתור פה למטה, ואני אדבר איתכם על היצירה כמה זמן שצריך, בסבלנות ונכיר, ואני מאוד אשמח לדבר איתכם ולענות לכם על כל שאלה שיש לכם. כמובן, ייחודיות היצירה. כל יצירה היא חד פעמית. מה זה אומר בעצם? היצירות שאני מייצר, אין אופציה להעתיק אותן, גם אם נרצה. גם אם אני אעשה את אותו תהליך, אחד על אחד, בדיוק, היצירה תצא בהכרח שונה בגלל הטכניקה של הפורינג, של שפיכת הצבעים והבחירה של הצבעים ללכת למקומם לפי הרצון שלהם בלבד, מה שגורם לכל יצירה להיות חד פעמית, לא ניתנת לשכפול, וגם אם ננסה לא נצליח. היצירה הזאת נוצרה עם המון המון מחשבה, משהו שאי אפשר להעביר לא בסרטון כאן. ברגע שרואים את היצירה אתם צריכים להבין שיש זמן לא קצוב שאפשר להסתכל על היצירה. כל בן אדם לפי ראות עיניו יכול להסתכל על היצירה הזאת משתי דקות למספר שעות. אני מבטיח לכם חברים,
ברגע שתראו את היצירה הזאת במציאות, אתם תבינו מה היתרונות של ציור מופשט אצלכם בבית, וכמה זה מרפא את הראש, נותן לכם רגע להיכנס לכאן ועכשיו, להכניס אתכם לפרופורציות, לפרופורציות הנכונות בחיים, ולגרום ליום שלכם לראות הרבה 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 יותר טוב. העיצוב עצמו משדר יוקרה חסרת תקדים, ברגע שיש יצירה כזאת בסלון, או בכל מקום אחר בבית. אין משהו שמשתווה לזה, אני מבטיח לכם שאנשים יסתכלו על היצירה לפני הסלון. פוטנציאל התייקרות של היצירה הוא אכן קיים, יש לי עשרות תמונות בעבר שמפורסמות ברשתות החברתיות שלי שאנשים רצו לקנות, והיצירות כבר נמכרו. אנשים רצו לקנות את זה ביותר כסף, ומה שהולך לקרות עם היצירה הזאת, ספציפית, עם כל קולקציות הלבבות, זו יצירה שלוקח המון זמן לייצר אותה, היא ייחודית, הביקוש גדול יותר מההיצע, מה שגורם לכם לקנות יצירה עם פוטנציאל התייקרות משמעותית, מה שאני מסביר פה באתר בעצם, זה מי שיבוא וירצה לקנות את היצירה, אחרי שהיא כבר נמכרה ללקוח או ללקוחה מסוימים, המחיר בהכרח יהיה יותר גבוה, ואתם יכולים לדרוש את המחיר שאתם רוצים, אני רק מקשר ביניכם, אין לי עמלות, אין לי כלום, זה נטו שירות ללקוחות הרציניים שלי. הגענו לתהליך ההזמנה חברים, מי שרוצה להזמין, יש כפתור למטה, יש את המספר שלי, מוזמנים ליצור קשר, יש אופציות לכל דרכי התשלום, ברגע שנגיע לנהר נחצה אותו, שימו לכם בראש שברגע שאתם תהיו רציניים, נוכל להתקדם עם היצירה, היא תהיה שלכם בלבד, תקבלו תעודת מקוריות, התעודה נשארת אצלכם, ובמידה ואתם תרצו למכור את היצירה, אחרי X זמן תצטרכו למסור אותה עם התעודה המקורית. מאחל לכם יום נפלא חברים, במידה ותרצו ליצור איתי קשר, יש את המספר, יש כפתור לוואטסאפ, נוכל לקבוע שיחה כמו שצריך, להכיר, לדבר, ובמידה ואת או אתה תרצו לרכוש את היצירה, נוכל להתקדם.